ראית כלב? הנה כלב, נכון. למה לא אוגנדה? תגיד לי, את בסדר? את יודעת מה היה קורה אם היינו חיים באוגנדה? יואו, למה אין תמיד מחל? אין פה. טוב, אז קבלו אותם במחיאות כפיים סוערות את חברי הכנסת של מדינת היהודים אוגנדה. קבלו את שר החמורים, אוגנדה כץ. שר החיות, גינדי שם טוב. שר גשם, ריין גוטליב. שר הצייד, חניטוס. ושר השליחים, סן דיאגו! הנה נור. אלוני, הנה נור. אתה רואה את נור? טוב חברים, אני רוצה לפתוח את הישיבה בזה שאני אגיד שיש תלונות רבות מהעם והם מבקשים פתרון, אז למי שיש הצעות. לא שכחת משהו? נכון, קבלו על התרומה הגדולה ביותר לבעיית הרעב והעזרה הגדולה ביותר למשק הבית. קבלו את שר החוץ! שר החוץ, גברת חוץ, שר... זה בן ארי. אדוני? את יכולה להכין לי קפה הפוך? שתיים סוכר בבקשה? כן, אז לעניין, למי שיש הצעות? אלוני, שלא תיפול, אתה עולה עליי. הנה נועם, אלוני. אחרי התלבטויות רבות. אלוני, הנה נועם. יש לנו סמל למפקדת השליחים. הנה נועם. נכון, הנה נועם. נכון. כל הכבוד, נועם. נחמד, בסדר. עכשיו לעניין, למישהו יש הצעות עוזרות? כן, ברשותך. אני מציע שאנחנו נציל יותר זברות ונעצור צד יעלים בין השעות 3-6 בצהריים. זה ירומם את רוח העם. כן, כן. מישהו מתנגד? זברות. נכון, אני מצלם. שעות אלו הם שעות הערנות של החמורים. ואם לבטל את הצייד פחות אנשים יהיו הדרכים בשבילכם. בכלכלה שלנו. אני חושב ששר המכרות יסכים איתי. דווקא לא. אני חושב שזה יתרום להתפתחות שוק היהלומים, עקב כך נוכל להתפרות לעבודה במכרות, וכך ערך התרנגולות ירד. רגע, אבל ירידה ברקם לא תגרום אינפלציה? מה פתאום? תרגעו, תרגעו, באנו לעשות פה דיון מכובד. עוד למישהו יש משהו להגיד על הצעה? כן, לי. אני חושבת שהחוק צריך להתקבל. זה יפחית את תמותת החיות ויפנה מקום לחקלאות, ואז נוכל להפסיק לאכול חיות. שר החקלאות אחראי לזה. אבל אכלנו אותו. כי אין לנו חקלאות. סליחה, בואו תאשים אותי גם שיש שטת בצורת. אדוני, נגמרו כולי הקפה. סליחה. להביא עוד מצרפת? מישהו מוכן לטפל בזה? שלחו יונה אליי למשרד, אני אשלח אותה לצרפת. אבל אכלנו את היונה יום. אז תקראו לסוואגי, הוא יביא את זה מצרפת. הוא בשליחות כבר. אז כנראה שצטרך לעשות זאת בעצמי. וואו, הנה נועם, אלוני. תביא לי גם בגט. אוקיי, אחרי האירוע מביך הזה. כל הכבוד, נועם. אני רוצה להודיע ש... שרה, די. אני רוצה להודיע שהגיע אלינו שר חדש, אמר שהוא הציע משהו... טוב, שר הספורט, בואי בבקשה. גם אתה רוצה להופיע לבמה? שלום לכולם, אני בעד ליצור משחק חדש שנקרא זריקת גולגולות. מה זה? לא? מה טוב? הם פשוט לוקחות
לוקחים גולגולות וזורקים אותם. נשמע טוב. טוב, נקבל את זה. לי יש הצעה שנפסיק את תנועת החמורים, ואז נוכל לרדת גשם. איך זה קשור? כדורר לא עשו סלבן. סליחה שאני רוצה לעשות את עבודתי כאן. הנה סופרמן. שר השליחים? הנה לא. הבאתי פה לקפה. מה עם הבגט? סוואגי! חזרת! איך בפלסטינה? היה מדהים. ארץ פשוט מדהימה. נופים מדהימים, מזג אוויר טרופי. יש אחלה פלאפל, חומוס. יש שם סוסים במקום חמורים. וראיתי שם גם יחמור אחד. יחמור? טוב, יש יחמור, צריך ללכת לפלסטינה. קדימה יהודים, עוברים לפלסטינה. רגע, אז למה לא אוגנדה? מחיאות כפיים, אלוני! כל הכבוד. תודה לכן מחן. מגיעות להם הרבה מחיאות כפיים. מחיאות כפיים, אלוני, מחיאות כפיים, אלוני, מחיאות כפיים. ועכשיו, בנות הזומבה מוזמנות לריקוד נוסף! הזומבה.